אוקיי, אנחנו במדריך כללי לגבי השימוש ב-I speak for you. נשתדל להיכנס לרוב הפונקציות. יש עוד מדריכים לגבי הפונקציות המורכבות יותר, כמו הקלטות והמשפטים שלי. פה נראה לכם את האפליקציה באופן כללי. במסך הראשוני של האפליקציה תראו שיש את האינטגרציה של הלחצנים הרגילים שאנחנו מכירים. לדוגמה. אני מרגיש טוב. ניתן לחזור אחורה על ידי לחיצה על הלחצן חזור, אם במקרה התבלבלנו, למשל. אנחנו. אמרתי אנחנו במקום אני, אני לחץ על חזור ואז... אני מרגיש. אוקיי, ועכשיו. נלחץ כואב. על כואב. נלחץ על כואב, שנלחץ על כואב נראה שנפתח לנו גוף האדם. על כל לחיצה באזור מסוים בעצם הוא יתמקד, הוא יגיד את המשפט, לצורך העניין משהו בפנים. ראש, עיניים. אוקיי, לחצנו כואב, מה כואב? עיניים. נוכל לחזור אחורה. בחלק התחתון יש את ה... כן. לא. נוכל לגלול שמאלה את הדף וללחוץ על כל הנימוסים. שלום, סליחה, בבקשה, תודה. ולחזור חזרה. הפונקציה הזאת מופיעה לנו... אני. בכל הדפים. גם החזור. יש מקומות שהחזור לא מופיע בצד ימין למטה. אני מיד אדגים לכם. אני רוצה לשתות. שימו לב שפה לא היה מקום לשים את החזור בצד ימין למטה, לכן החזור נמצא בצד שמאל מעל לוי. זה שני המקומות היחידים שיופיע בהם הלחצן חזור. הוספנו עוד משהו, לצורך העניין אני אדגים לכם איך הוא עובד, זה הימים חודשים והמספרים. יום שלישי. ניתן לגלול את הימים. יש את כל הימים ואת כל החודשים. יום חמישי. אני רוצה ללכת. הרצליה. בצורה הזאת בעצם אמרנו באיזה יום אנחנו רוצים ללכת. אם אנחנו רוצים להשתמש בפונקציה של מספרים. בחלק הראשון של המספרים יש לנו את כל המספרים עד 10. אם נלחץ 10 פלוס יהיה לנו את כל המספרים עד 20. אם נלחץ 20 פלוס יהיה לנו את כל המספרים עד 100. אם נלחץ 100 פלוס יהיה לנו את כל המספרים עד 1000. אם נמצא להגיד מספר מורכב, לצורך העניין... 1000. 400. 80. ו... 2. שימו לב מה עשיתי, יש פה את הלחצן ו, ו. שמשלים לנו בעצם את האמירה של המספר. עוד הפעם נעשה את זה. 800, 30, ו, 2. בצורה הזאת בעצם אנחנו יכולים להרכיב את משפט המספרים. אפשר לעשות את זה גם דרך המשפטים שלי. כמו שהדגמנו, מי שעוד לא ראה את המדריך לגבי המשפטים שלי, מוזמן להיכנס. לצורך העניין, נכתוב 1543. שימו לב שבמשפטים שלי אני חייב להרכיב, לא לכתוב מספר אחד ארוך, אלא כל מספר בנפרד. 1543, כמו שהיינו אומרים את זה. נלחץ על חיפוש כדי להוריד את המקלדת ולהשלים את החיפוש ובניית המשפט. סיום ובבקשה. 1543. בצורה הזאת בעצם האפליקציה יכולה להגיד לנו מספרים שלמים. זהו, זה היה השימוש הכללי ב-I speak for you. ניתן לפנות אלינו דרך הצור קשר שנמצא בהודות, להגיע לאתר התמיכה. או ליצור איתנו קשר ולשאול את השאלה שלכם, אנחנו משתדלים לענות מאוד מאוד מהר, כמעט באופן מיידי, אם זה מתאפשר, אם יש את הצורך אנחנו גם ניצור איתכם קשר טלפוני, אז תרגישו בנוח לעשות כך, זה הכל, אז זה היה השימוש המדריך לשימוש הכללי ב-I speak for you, מקווה שעזרנו לכם, תרגישו בנוח שוב פעם ליצור איתנו קשר בכל שאלה, ולעזר בשאר המדריכים שאלינו. תודה רבה.